אני כל כך שמחתי לשמוע שדוקטור תומר אגוזי פותח מרפאה שתלווה אנשים שפוגשים סרטן, וזה גם מה שאני עברתי, ושהוא מביא כלים נהדרים שיתמכו בכל התהליך הזה. קיבלתי מתנה להחלים מאשפוז מאוד מאוד קשה, שקיבלתי שם אנטיביוטיקה שהצילה אותי, אבל האירועים שעשינו פה הרימו אותי על הרגליים. בלי זה אני לא יודעת איך הייתי עוברת אחרי זה קריטה והתאוששות. זו הייתה מתנה מאוד גדולה. זה החזיר לי כוחות שלא היו לי הרבה זמן. I am Tehila Gutman. My husband is a patient of Dr. Agozi, and I was delighted to learn that Dr. Agozi opened a complementary medicine clinic across the street from our home here in Zichron Yaakov. אני מודה לרגע שהגעתי לכאן. אני כל יום ממליצה על המרפאה הזאת. יש פה מענה אנושי שעוזר לי להתגבר על כל פחד ועל כל בעיה. מתי שאני רק רוצה, אפשר לעשות פה, לקבל הפניה והתחייבות ומרשם והסבר הכי מקצועי שיש, גם בתחום הבריאותי וגם בתחום האישי וגם בתחום הנפשי וגם המשפחתי והזוגי. הצוות פה מדהים, מכיל, מחבק, עם הסמיכי, עם החימום על הווריד. שלוואי והיה את זה בכל מקום. זה היה כמו בית, זה היה לבוא רגע אחרי כל הבלגן של בית חולים, תורים, ולבוא לרגע לנוח, להתאושש, להתחזק. I don't feel like I'm in a doctor's office. It's not a frightening medical office. It's something very unique and makes you feel so comfortable and at home. Dr. Agozi has chosen a staff that's remarkable. The office managers are so welcoming and supportive and patient. I take a wide range of services here, and I can't believe how much is offered here. I feel very blessed to be able to just walk across the street and come into this office. תופרים כאילו את הטיפול למה שמתאים לי, ספציפית. לעזור לאנשים להבריא את עצמם. אמונה מלאה שכולנו הגענו לעולם עם חוכמה אלוהית של כל הפוטנציאל להיות אדם בריא, רק לא להפריע לגוף הזה.